עכשיו אנחנו מגיעים למסלול של הבלו פולס. מתחילים את המסלול של הבלו פולס. גם פה יער, המון המון ציפורים, הכל מסודר. מקווה שהיום לא יתפוס אותנו חושך, כי להיות בג'ונגל הזה בחושך זה לא כל כך כיף. אז המסלול הזה הוא מסלול של חצי שעה הלוך חזור את אותה דרך. בדרך נראה את האגמים הכחולים. את הברכות, אוקיי. והנה יש כאן עוד גשר. אוקיי. יא אללה. אז חצינו את הגשר, רגע. אנחנו שומעים את זרם המים. אנחנו הולכים פה על גשר כזה צף. רואים פה את הנחל. נהר. זה אותו דבר. הגענו לברכות הכחולות, ומה שרואים פה אי אפשר לתאר. פשוט מדהים. ומהצד השני...